בסרטון היום אני הולך לדבר איתכם על משהו שאף אחד לא מדבר עליו. כולם מדברים על המגניפיסנט 7, כולם מתלוננים שיש רק כמה מניות שמזיזות את כל המדד, כולם מתלוננים ומתלוננים ומתלוננים. בסרטון היום אני רוצה לתת לכם זווית, זווית הסתכלות אחרת לגמרי על כל מה שקרה מתחילת השנה, זווית שפתאום תגרום להרבה אנשים, אני מקווה, לקליק שיגיד, וואלה, אנחנו אולי לא מסתכלים נכון על כל מה שקורה בשוק. אותי זה מאוד מעודד, את הרע שאני מקווה שימשיך. מאוד מעודד, אני שם בצד תיקונים קטנים כמובן. נדבר קצת חדשות, אבל בעיקר אני רוצה שנתעמק במשהו באמת שאף אחד לא מדבר עליו, ולא תרצו לפספס. חדשות, בקשה, ומשהו שאף אחד לא רוצה, לא מדבר עליו. קדימה, מתחילים. אז בדרך כלל אני מתחיל בלהגיד לכם מי אני. אז קודם כל אני אגיד לכם שאני מיכה מאמריקה. מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים. וכרגיל, כל מה שאתם רואים הוא דעתי בלבד, איננו המלצה לפעולה ואיננו ייעוץ פיננסי. אבל זה לא הפתיח הרגיל. מי שמכיר את הפתיח הרגיל, הפתיח הרגיל נשמע קצת שונה. שימו לב איך זה נשמע בעולם ה-AI. מתחיל, ממש עוד פעם. עוד מצב <ח> חברים, תודה שחזרתם, וכרגיל ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות, החדשים והחדשות, למי שלא מכיר, אני מכה מאמריקה. אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים, וכרגיל כל מה שאתם רואים. כמובן על דתי בלבד, ואיננו המלץ על איזה פעולה, והוא איננו עירוץ פיננסי, הנוסיך הרגוע. אז רמתם חברים, תודה שחזרתם בקור הגלגוחים הביים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות, למי שלא מכיר, אני מכאן מאמריקה לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם. בשפה שרק אנחנו מבינים וכרגיל כל מה שאתם רואים. הוא כמובן על דתי בלבד ואיננו. אז זה, זה הפתיח שאתם מכירים. מול חן ואפילו שר ב-AI. לא היה פה התערבות אדם, רק היה פה העתקה של טקסט. וגם זה לא בטוח שהאיי, אלא נלקח אוטומטית. חברות וחברים, כל מי שחושב שהאיי-איי לא נמצא בחיינו, הוא האם איים אימא שלה נמצא בחיינו. אז כן, אם תישארו עד הסוף, יהיה אפילו את השיר הזה, את הפתיח, בגרסה החסידית שלו. בואו נסכם את היום וככה זה נראה, כמובן יהיו פה אנשים שיגידו, מיכה, מיכה, איך נקרא האתר? הוא נקרא app.suno.ai, -app אני אשים לכם לינק בתיאור. ככה זה נראה. המדדים סיימו, אדומים מחכים ל-PC, בשמונה וחצי בבוקר שעון ארצות הורבית הוסיפו שבע שעות, שלוש וחצי שעון ישראל, אנחנו נהיה בלייב מיוחד, PC, -E, מדד המחירים לצרכן, אה, בשקלול קצת שונה, הוא יהיה מחר, לכן המדדים היום היו, אה, לא לכאן ולא לשם. מינוס 0.13 על ה-SNP, מינוס חצי אחוז על הנאסדאק, מינוס 0.02 על ה-DAO, והראסל יורד בכיף נקודה שמונה, שומר מעל ה-200, הוויקס מתחזק קצת, הדיקסי נחלש, והביטקוין, סיפור שלם נדבר עליו, איך קויינבייס עשו בלאגן, כרגע הביטקוין מעל 60, הוא כבר על 61, עלה ל-64 בשלב מסוים, אה, יכול מאוד להיות שזה בגלל איזושהי תקלה שהייתה בקויינבייס, לא בדיוק ברור עדיין. מה שכן, אנחנו יודעים שחלק מלקוחות קוינבייס התלוננו לאורך חי... ברגע שהתחיל הבלגן, שעלה מ-60 ל-64, שהם רואים אפס ביתרה, לא בדיוק ברור מה קרה שם, אנחנו נדע בימים הקרובים. הטרם 3,333, דלק 78, והאגחים לא התחזקו יותר מדי היום. בסיום המסחר דיווחו מספר חברות, ואלה היו התוצאות שלהם, או יותר נכון, אלה היו התגובות לתוצאות שלהם. ווייט Watchers יורדים ב-25%, בעצם, השתמשו בזריקות האוזאנפיק, ורזו 25% מהמשקל. Snowflake. מחליפה מנכ״ל, מורידה תחזיות, יורד ב-23.5%, פיקס יורד ב-13% AMC, יורד ב-7% AMC כבר מניה שכמעט ולא רואים אותה, תסתכלו עליה בגרף, היא נראית רע מאוד, NNOX יורד ב-5%, מרה יורדת ב-10% בסיום המסחר, בעיקר השפעות של הביטקוין, אני מניח שמחר זה ישתקם קצת, סטספורס יורדת, הנה כבר השתקם ל-993, סטספורס יורדת ב-4.6% בלי סיבה אמיתית, אולי כי היא רצה פשוט יותר מדי ומתקנת קצת, פארמ� C3 היה עם מכה בשורת הרווח ושורת ההכנסות, עולה ב-13 אחוז, דואלינגו, דואל, דואל, דיו, דיווח מאוד מאוד חזק, ואוקטה, שניהם דיווחים מאוד חזקים, גם מכים וגם מעלים תחזיות בכל הגזרות. ככה נראה, ככה נראה עם הסקטורים השונים, שימו לב, נדל"ן עולה ב-1.3, קונסיימר דיסקרשנרי עולה ב-0.4, וגם פיננסים ממשיכים לעלות 04 מהצד השני יש לנו את קומיוניקיישן, של תקשורת שיורדים ב-0.7, ובריאות יורדים ב-0.5. אילון מאסק, רגע, היה לי בקשה אליכם, לפני אילון מאסק, תשמעו קטע. יוטיוב בודק כל פעם את כמות הצפיות ב-28 ימים האחרונים. כל פעם יש לו חלון 28 והוא בודק. נכון להיום, אנחנו ב-28 ימים האחרונים צפינו 979,200 צפיות בסרטונים ביוטיוב. אני רוצה להיות היוטובר הפיננסי הראשון בישראל שמגיע למיליון צפיות ב-28 ימים. אתם יכולים לעזור. איך אתם יכולים לעזור? בערוץ היוטיוב, כמובן, אם אתם לא רשומים זו הזדמנות מצוינת להירשם. יש פה פלייליסטים שיכולים לסייע גם אם לאו דווקא אתם רואים רק את הסרטון הזה. מהאקדמיה, דרך S&P 500 וכמובן כל נושא ה-AI. קחו סרטון, צפו בו. מי יודע? אולי אנחנו נוכל לשבור את השיא ונהיה הערוץ הפיננסי הראשון שמגיע למיליון צפיות ב-28 ימים. אין ספק, זה יהיה הישג מטורף, מטורף, מטורף. אתם רואים, צילמתי את זה לפני שנהיינו 73500. בואו ננסה. אילון מאסק מודיע אתמול באקס שהוא סיים פגישת דיזיין, עיצוב עם הצוות של הרודסטר, אותו רכב מהיר מאוד. והולכים להטמיע בו יכולות של ספייסקס, של המבערים של אה, הרקטות לחלל, והוא הולך לעשות 0 ל-100 בפחות משנייה. לדעתי זה יותר מהר מפורמולה 1, פורמולה 2, פורמולה 3, מכל הפורמולות. תחשבו שאתם יכולים ב-250 אלף דולר לקנות רכב שעושה 0 ל-100 בשנייה. מסוכן? ברור. חוקי? לא יודע, אין לי מושג. מותר להתקין מנוע של חללית או של טיל על רכב? שאלה טובה, כמובן זה לא משפיע במיוחד על מניית טסלה בצורה משמעותית, אבל זה מאוד מאוד מעניין, גם לא ימכרו הרבה מזה, אבל זה סיפור יפה מאוד של חיבור של טכנולוגיות ספייסקס עם טסלה. זה כבר דיברנו, הכרטיסים מתחילים להצטמצם, אם אתם שוקלים לבוא להיות קהל באולפן, בזמן שאני איתכם ביחד באולפן, מעבירים שני שידורי לייט נייט בשלישי וברבי, ביום רביעי וחמישי, סליחה, שלישי לאפריל ורביעי לאפריל, תירשמו, לינק לכרטיסים יופיע בתיאור. תבחרו את היום שמתאים לכם, שלא תתבאסו אחרי זה ותגידו, לא הבנתי שאתה מגיע וזה וזה. אני מגיע, אני באולפן, יש אורחים מיוחדים, אורחים שונים בין יום שלישי, בין יום רביעי ליום חמישי, אני כמובן לא מספר מי האורחים. אה, נשאיר את זה במתח. בוא נגיד זה ככה, אה, נשאיר את זה במתח, מה זה משנה? אה, זה יהיה מעניין, בכל מקרה, יהיה אינטראקציה איתכם, יהיה... Late night, שאתם לא רק כותבים תגובות, אולי אתה אפילו מצא מסתובבת אליכם, אתה יכול לעשות שלום אמא, אוקיי, שלא תגידו. אפל או טים קוק מתחיל לחמם את וול סטריט, הוא מבין שאם הוא לא יתחיל לספר שאפל עובדת על AI, הרכבת הזאת תצא מהתחנה ולא תשוב, ולכן הוא אומר שאפל עומדת אה, בעצם לכבוש שטחים חדשים בעולם הג'נרייטיב AI, כל זה יקרה השנה, ואני אתן לכם מה לי בוויז'ן יושב. לי בוויז'ן יושב העובדה שהדבר הזה נמצא איתי כל היום. הוא לא מאזין לי בכלל, אבל נמצא איתי כל היום. הוא יודע בדיוק מה אני עושה, מה אני בודק, איך אני הולך, איך אני ישן, איך אני... הוא יודע עליי הכל. אם הם מתקינים לי את סירי GPT, בתוך המכשיר, בלי שיוצא החוצה, אבל יודע לקבל מידע מבחוץ, והוא כל הזמן... אני כל הזמן מדבר לטלפון והטלפון עונה לי, מדבר לטלפון והטלפון עונה לי, מסדר לי, אני אומר לו, תארגן לי פגישה עם זה וזה וזה, טק, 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 שולח. כי הרי הוא יודע מה אני עושה. בעיניי... טים קוק, אם אתה שומע, אני אשדרג את הטלפון, אם זה יהיה. מה שאני גם אעשה, זה אני בעוד כמה שעות יוציא סרטון שאני מחזיר את הוויז'ן פרו שלי. כן, אתם רואים אותו פה מאחורה, קשה לראות אותו, אבל הוא שם על רקע יערות. זה יעלה סרטון בחמש אחר צהריים, משהו כזה, מחזיר את הוויז'ן פרו. אני רק ב-AI היום, אז AI, קלרנה, המתחרה של הפרם, מודיעה שהיא מעסיקה כרגע 700 נציגי צאט גי בעצם היא הטמיעה צ'אט-ג'י-פי-טי, הטמיעה היא היא טכנולוגיית ה-AI אסיסט של צאט גי פי של uh, OpenAI למיטב ידיעתי, וזה מחליף 700 נציגי שירות. זה הולך לחסוך לה במהלך שנת 2024, 40 מיליון דולר, זה הולך לשרת לקוחות, זה מוריד ב-25% את כמות ה-repeat. הלקוחות החוזרים, זה דרמה להוריד 25% לקוחות חוזרים, זה מצמצם את משך הטיפול מ-11 דקות ל-2 דקות, זה דרמה, כל דקה עולה מלא כסף, 40 מיליון דולר ב-2024, זה רק ההתחלה. חבר'ה, AI, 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 זה, זה כבר הרבה מעבר לסתם. ומורגן סטנלי מתלהב מאוד מנושא הביטקוין ETF, הוא אומר יאללה, אולי נתחיל להציע את זה ללקוחות שלנו. וכמובן, יש פה משפט מאוד יפה שכותב תום ברוני, והוא אומר, תשמעו, שום דבר לא, משת... לא משפר סנטימנט ממחיר. מה בעצם זה אומר? כשהמחיר עולה, פתאום כולם שמחים. כשהמחיר היה ב-16,000, מורגן סנלי לא אמרו עכשיו, זה הזמן. למה? כי זה היה ל 60 ומשהו. אז תמיד תזכרו שאנחנו מרגישים הרבה יותר טוב כשהמחיר גבוה מאשר כשהמחיר נמוך. וזה סונדר פצ'אי, מנכ"ל גוגל, שמקשיב לסרטונים. אבל לא עד הסוף שלהם, ומוציא מכתב היום לעובדי גוגל, והוא אומר, אני רוצה לדסקס איתכם את הנושא הבעייתי של התמונות שהג'מיני שלנו ייצר, ג'מיני או לשעבר ברד. אני יודע שהתמונות או התגובות היו פוגעניות לחלק מהמשתמשים, והראו נטייה שלנו, ורק שיהיה ברור, זה ממש לא מקובל עליי, הוא אומר, שעשינו את זה לא כמו שצריך. בקיצור, הוא מנסה לעשות סדר. אני חושב שהוא חלק מהבעיה, לאו דווקא חלק מהפתרון, אבל זה אני. וקוין בייס, בואו נדבר על הסיפור שהיה בקוין בייס. הסיפור עם קוין בייס הוא כזה, בעצם הייתה נקודה פתאום שביטקוין רץ מ-12.4 ל-12.5, סליחה, <סרח> לפני זה מ-12 ל 12, 12, והוא רץ טקטק כל כמה דקות, תסתכלו איך זה נראה אצלנו בעמוד הבית בקהילה, רק שנייה, אני אעלה את עמוד הבית. תראו איך זה נראה בעמוד הבית. 10 בבוקר, 61, 12, 62, 12 ו-12, 63, זה ב-12-16. זאת אומרת, בין 12 בצהריים שלי, שבע בערב שלכם, לשבע בערב ושש עשרה דקות, עלינו מ-62 ל-64. העלייה הזאת כנראה לוותה בתקלה, לא ברור אם התקלה הייתה לפני, תוך כדי או אחרי, בתקלה שבקוין בייס בעצם אנשים לא ראו את הבאלנס שלהם, הופיע שיש להם אפס ביתרה. לא בדיוק ברור למה זה קרה. כשזה הופיע או כשהתקלה יצאה, או סופרה, בעצם הביטקוין ירד מ-64, חזרה ל-59, היה סווינג מטורף מצד לצד, לא ברור עד הסוף מה קרה שם. גם לא ברור אם קוריין בייס הייתה הבעיה, לא הייתה הבעיה, למה זה עלה, למה זה לא עלה, אבל uh, זאת הסיבה למה הקורות לא הגיבו לזה, כי בעצם תנועת הביטקוין הייתה כל כך מהירה ולא ברורה שהקורות אין להם איך להגיב לזה אפילו, כי אני לא בטוח אפילו שזה באמת היה פעילות של ביטקוין ולא איזה משחקי ארביטראז' uh, מינופים, איזה גוף גדול שעשה, עבר ליקווידיישן, לא בדיוק ברור, לכן ראינו את הספייק ואת החזרה, כרגע ביטקוין עדיין מעל 60,000, אז אנחנו עדיין באותו המצב. ו... עד כמה המצב הוא, הוא מוטרף? IBIT הכניסה 520 מיליון דולר בפאנד פלואו את, אתמול, ב-27 לפברואר. רק לסבר את האוזן, היום או אתמול זה יותר כסף מהנסדאק. אין מה, הביטקוין לא יוכל לרדת בכמות כניסת כסף החדשה שקונה? הוא לא יוכל לרדת, למעט אם יעשו איזה שורט אדיר או משהו, אבל הוא לא יוכל לעלות, זה לא משהו לא יתקן קצת, כי יעשו משחקים, אבל עם כמות הכסף שנכנס, אני מאוד בוליש על זה. ודבר אחרון, חברות שעומדות לדווח תוצאות, צלזיוס, קנדיה, נאצ'ורל, מלקו, בסט ביי, קרונוס, בי, בירקנשטוק, פולסטאר ועוד, הולכות לדווח בחמישי בבוקר, בחמישי בערב זי סקיילר סאונדהאונד, פיסקר דל, גינקו, אוטודסק ועוד ועוד, מחר לא יעלה, פתיחה מוקדם. משהו שאף אחד לא מדבר עליו. כבר שמנו לב לזה לפני כמה שבועות, אני זוכר שהראיתי לכם את, ה... את זה, אבל אני רוצה לחזור ו... ומה אנחנו רואים פה. מה שאנחנו רואים פה זה חברות שהגיעו ל-52 week high, מתישהו היום. אני אקריא לכם רגע את רשימת החברות, ואז אנחנו נצלול רגע לאיזה טבלה שהכנתי כדי שנדבר על זה שנייה. אתם יודעים מה? אולי אפילו לפני. התחושה הכללית שלנו שה 7 מושך את השוק כלפי מעלה, נכון? המגניפיסנט 7, אפל, אמזון, מייקרוסופט, גוגל, טזלה, Meta ו -NVIDIA. נכון, לא שכחתי אף אחד. כן, לא שכחתי. אבל בעצם, מתחת לפני השטח, משהו שאף אחד לא מדבר עליו, ולכן הבכיינות על ה 7 של הגופים הגדולים מראה כמה הם נתפסו, הם נתפסים במערומיהם כל יום בחוסר הבנה כללית של השוק. מציגה את הדבר הזה. שימו לב, אני אקריא לכם חברות ואני אתאר לכם מה עושה כל חברה, אוקיי? ואתם תגידו לעצמכם האם החברה הזאת קשורה ל-AI, קשורה ל-GLP-1, דהיינו לזריקות ההרזייה, או קשורה ל 7 בסדר? קוסקו, רשת סופרים. JPMorgan, בנק גדול. American Express, כרטיסי אשראי. Coinbase, פלטפורמת מסחר קריפטו. Home Depot, חנות דו-איט יורסלף, לואווי, אותו דבר בדיוק, מאסטר קארד, אשראי, ווילס פארגו, בנק, וייסט מנג'מנט, חברה לאיסוף אשפה, ג'נרל אלקטריק, חברה למנועים, למכשירי חשמל וכולי, רובינוד, פלטפורמת מסחר, אבווי, חברת תרופות, אפנול, אין לי מושג מה היא עושה, אקסון, מצלמות וכלי וכל, שיטור, אוטוזון, חנות לציוד רכבים, בתן בודי וורקס, מוצרי אמבטיה, פוקס, ברקליז, בנק, קונסטליישן אנרגי, אנרגיה, קאמינגס, לא יודע, ויש פה עוד כמה שאני לא יודע כמובן, מדנהר, דרך אלף, אלף זה בכלל איפור, איקוונוקס, רשת, רשת, רשת אה, אה, מועדוני כושר, פייזר, שיפט פור, חברה לתשלומים, לת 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 גרמין של השעונים, הילטון, הייאט, אתם שמים לב מה אין פה כמעט? אין פה טכנולוגיה כמעט שנקראת AI, אין פה מאג 7, אין פה. כל החברות האלה עשו 52 ויק איי. במילים אחרות, מה שקורה כרגע בשוק, בשקט בשקט, בלי שאף אחד מדבר עליו, הוא תופעת הברודנינג, ההתרחבות. השוק מתרחב, הראלי מתרחב לעוד ועוד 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 מניות. דרך אגב, ברשימת המניות האלה יש מניות שחטפו והם עדיין מתחת ל-all-time high. זה לא מניות ב-all-time high, זה מניות ב-52 week high, 52 גבוה. זאת אומרת, בשנה, זה המחיר הכי גבוה שהם היו בשנה האחרונה. ואז הלכתי וצללתי פנימה. למה זה מעניין? כי בעצם אם הראלי מתרחב, מה מפחידים אותנו עם מגניפיזנד 7? מה מספרים עוד שנייה? יהיה קריסה, תיקון. כן, קריסה, ממש לא. למה אומרים שהחברות האחרות לא משתתפות? למה כל הזה? בעצם אין שום נתון. שמוכיח את זה. נכנסתי, נכנסתי פנימה לקויפין והגדרתי לו חיפוש, אמרתי לו, תשמע, חפש לי בבקשה חברות עם מרקט קאפ מעל מיליארד דולר, עוד שנייה אני אגדיל את זה לעשרה מיליארד, שיהיה לנו אפילו פחות, שהם עד עשרה אחוז מתחת ל-52 ויק היי. למה? כי אתה לא יכול להיות מעל ה-52 ויק היי, כי אז זה 52 ויק היי. אז בואו נשנה את זה רגע, לא פה, אני רוצה במודיפיי קריטריה, בואו נשנה את זה לעשרה מיליארד. אוקיי? Okay, 10 ביליון דולרס. בואו נסתכל על כל החברות האלה, נעשה זום ואני רגע אתאר לכם מה אנחנו רואים. זה 52 ויקאי, זה המרחק מהשיא שלה בשנה האחרונה. ספלאנק, חברת טכנולוגיה שעומדת להירכש, לא רלוונטי פה, שמתי לנו, באיזה סקטור. ברוקר, פה אתם רואים את המרקט קאפ, 12 מיליארד דולר מרקט קאפ בתחום הבריאות. MMC, מרש מקמלן, פייננס, פיננסים. אוריילי, אוטו פאר, אוריילי עושה רכבים, חלקי רכבים ומוכרת רכבים, קונסיומר דיסקרשנרי, אינדסטריאלס, עוד אינדסטריאלס, ריל אסטייט, פיננסים, הלטסקר, קונסיומר דיסקרשנרי, טרקטור סופלי קמפני, עוד אינדסטריאלס. עכשיו, אתם רוצים לדעת כמה החברות האלה עשו תשואה מתחילת השנה? בואו נסדר את הזום. רגע. נסדר שזה יסתדר הכל על המסך. בבקשה. זה החברות וזה התשואה מתחילת השנה, תסתכלו. 17 אחוז, 9 אחוז, 14 אחוז, 17 אחוז, 6, 11, 17, 10, 18, 20, 9, תראו, תראו, תראו את התשואות מתחילת השנה. האדום פה זה טוב, זה מרחק מהממוצע, מה-52 הגבוה, בסדר? זה, זה כאילו חברות שהן כל הזמן עושות שיאים חדשים. תראו, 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 ואין פה AI. מה חברת materials, מרטין מריאטה מטיריאלס, מה עליו אל ai מסר קארד, אלף ביוטי, דיברנו על זה איפור, איקוו פארקס, ויווה, שמדווחת הוצאות אותו, מחר לדעתי, קוסקו שראינו, אלטה ביוטי, כל החברות איפור, איך הן קשורות ל-AI, לא, לא קשורות, אני יכול להמשיך עוד ועוד ועוד, כי הרשימה לא נגמרת. למה אני מראה לכם את זה? וזה קשור הרבה פעמים למניות שאנחנו כל הזמן מנסים לתפוס. בשוק היום הראלי התרחב. שמח לבשר לכם, אף אחד לא יספר לכם את זה, כי כרגע הם כולם מסבירים שהמאג 7 זה מסוכן. דרך אגב, איך הן עולות? מאג 7 מתקנות קצת. כשאפל יורדת באחוז, כמות הכסף שנשפכת יכולה לעלות פה 20 חברות בערך. זה אומר שיש הרבה מאוד הזדמנויות שנוצרות וקיימות בחברות חזקות, לאו דווקא בחברות חלשות. וכל פעם שמבקשים... חברה עם מניה שנראית ככה, אני אומר למה? יש חברות, תראו את הרשימה, היא לא נגמרת, אין אפילו מה לייצא אותה, כי יש כל כך הרבה חברות. תראו כמה. אני יכול להמשיך עוד, ועוד, ועוד. אלה שלושה אחוז מ כל הזמנים, נטאפ שמדבר אחת ביום חמישי. שלושה, לא כל הזמן, שכה, מ כל הזמנים, סליחה, מ-52 ויקאי. אוקיי, ועוד ועוד. אז נכון, יש ביניהם גאלה גם אדומות, מתחילת השנה. אבל מה, תשמעו את הרשימה, תראו את הרשימה. היא רשימה מטורפת. ולכן, אם אתם מסתכלים ומחפשים כל הזמן מניות שנראות ככה, תשאלו את עצמכם מה ההיגיון. יש עכשיו כל הזמן חברות שעולות ועולות ועולות 52 איקאי, 52 איקאי, 52 איקאי. אז נכון, יכול להיות שהם הגיעו מהרבה יותר גבוה, יורדות, בואו ניקח דוגמה, רובינוד. בסדר? הופיע ברשימה. רובינוד לדוגמה. תסתכלו. 52 איקאי. היא עומדת לתקן גם, אל תדאגו. זה לא שהיא עכשיו ממשיכה לעלות, אבל אני רגע רוצה להראות לכם. ככה היא נראית, year, תראו one year, 52 weekend, נכון? בשנה האחרונה, גבוה 52. בוא נלך קצת יותר אחורה, ותראו איך היא נראית. אז נכון, היא לא ב-84 כמו פעם, אבל יש מניות, תסתכלו. ואת זה אף אחד לא מספר. בוא ניקח עוד מניה מהרשימה. מה לנו פה? ברכר, לדעתי בחיים, ברכר, בחיים אף אחד לא ביקש את המניה הזאת. שימו לב, one year, C, כל... C בשנה האחרונה, בואו נראה איך היא נראית, מאוד קרובה ל כל הזמנים שלה בכלל. בואו ניקח עוד דוגמה. TW מהפיננסים, tradeweb market, חברה של 25 מיליארד דולר, לדעתי בחיים לא ביקשתם אותה, TW, שימו לב. שיא כל הזמנים, תראו איך היא עלתה, עלתה, תקנה, עלתה, תקנה, עלתה, תקנה, עלתה, תקנה, כרגע עלתה, וכן, יכול מאוד להיות שהיא תתקן קצת. אבל תסתכלו איך המניות האלה נראות, לעומת מניה קבועה שמבקשים, שאיך היא נראית. נראה את הציורים. השוק צועק מניות חזקות. E-collab, בואו נסתכל, E-collab, E-C-L, אין לי מושג, גם זה לדעתי לא, לא, אף פעם לא התבקשו. תראו! אז כן, הן מתוחות, כן, הן יתקנו קצת, הן יתנו לכולם נקודות כניסה, אל תדאגו. אבל זה חייב להקליק לנו בראש, להגיד, רגע, יש כרגע שוק חי, בועט, עולה, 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 למה אנחנו מתעסקים כל הזמן במניות שחופרות בור עמוק יותר ויותר ויותר? ויותר. פשוט חבל. חבל על הכסף, חבל על ההזדמנות שקורית כרגע, כי כרגע יש הזדמנות. אז זהו, אף אחד לא מדבר על זה. כולם מתעסקים כל הזמן ב 7, אנחנו נהיה יותר חכמים, אנחנו נמצא את המניות האלה, נחפש אותן וכל הזמן נדבר עליהן. תחפשו מניות עולות במגמה עולה. חלקם עלו יותר מדי, מתקנות, זה בסדר. אבל עדיף מניות חזקות ממניות חלשות, לפחות לטעמי, זה מה שאני מחפש. מניות חלשות, להיות uh, bottom פידר, זה אותי פחות מעניין. ואף אחד לא מדבר על זה. אז יש לכם הזדמנות עכשיו. מה יש לי לספר לכם עכשיו עוד? אה, הבטחתי לכם. הגרסה החסידית של הפתיח. אתם מוכנים? קדימה, הנה זה מגיע. המצטרפות החדשים רגע, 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 זה לא מההתחלה, רגע, רגע. הנה, מההתחלה. ועם זה, נסיים. נתראה בלייב פתיחה. לייבתי פתיחה מוקדם בגלל PC. לפני זה אינסטגרם. מה המצב חברים, תוידע שחזרתם. הגרסה החסידית. וכרגיל ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות, החדשים והחדשות למי שלא מכיר. אני מכו מאמריקה. מכו מאמריקה, תזרקו. אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים. וכרגיל כל מה שאתם רואים הוא כמובן... על דתי בלבד ואיננו המלצה לפעולה והוא איננו ייעוץ פיננסים עושים מרסים על סי עצמה המצב חברים לא שחזרתם וכך רגיל מרוחים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות למי שלא מכיר אני מכל מאמריקה אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם שפה שרק אנחנו מבינים בכך רגיל כל מה שאתם רואים הוא כמובן על דתי מלבד ואיננו המלצה לפעולה והוא איננו יוספיננסים זהו, נתראה בלייב פתיחה. יאללה ביי.